טוב, מישאל, אחרי הכנסת התפילין, אתה הולך לחזור הביתה, מחר הוא יאטום לך אותם. איך אתה שמח שקיבלת את התפילין? כן, מאוד, אני מאוד שמח והתרגשתי לא לקבל אותם. הסתכלתי על כל התהליך והתרגשתי לא לקבל אותם ביד ולהסתכל על כל מה שעשו של התפילין שלי, ואני רוצה מאוד להודות למנחם פרטנר ולאליהו שרביט ולאמא שלי ולאבא שלי שהזיקו אותי לעשות את כל הדבר הזה. תודה רבה לכולכם. איזה מתוק אתה יכול להיות שחקן קולנוע, אומרים לך טקסט ואתה בלי בעיות אומר אותו. מישאל, אתה חמוד, אתה מאוד נחמד, אתה בחור מאוד אחראי, אתה עומד להיכנס לעול המצוות, וברוך השם אנחנו רואים שאתה נכנס לעול המצוות כבר לפני עול המצוות, לפני הבר מצווה. אתה אחד העמודים בבית הכנסת. אתה בסליחות הגעת הפעם? אני בבית ספר עושה סליחות. אז תדע לך שהיום יום ראשון, מחר ב5:15 יש סליחות אצלנו, ותבוא. אולי ביום שלישי, שזה היום האחרון, אבל אי אפשר לדעת. אולי ביום שלישי לא תוכל. אולי ביום שלישי לא תוכל, אז תבוא ביום מחר, שני, זה יומיים לפני, או יום הכיפורים. תביא את אבא, תביא את האחיות שלך ואת אח שלך, יהיה לכם תה מתוק, לאבא נעשה קפה מתוק, ואני רוצה לאחל לך שנת שפע, שנה טובה, שנה מעולה, שנה של עשייה, שנה של בית ספר, שנה של לימודים. זה עכשיו הזמן, להשקיע בלימודים. ביחד עם התפילין, אתה הולך להיות גבר לעניין. בעזרת השם. חזק ומעץ ונשיקות. להתראות. הנה, אנחנו נמצאים פה להחזת תפילין של מישאל הלוי, בן יוסף ואילנה לוי. שלום אבא. שלום אבא. אתה יודע שהסרט הזה אפשר לשלוח אותו לכל המשפחה. אז מנחם פורטר הוא המכניס. אתה מסביר לי מה זה תפילין, נכון? כן. אז מה זה? תפילין זה מורכב מתיבה, יש בהם את הפרשיות, וכל בוקר אתה מניח איזה. יפה מאוד. אפשר גם הצהריים אם פספסת בבוקר. אם פספסת בבוקר עושים במנחה. כן, מכיר את זה. בסדר. אתה יודע ממה עשוי הבית של התפילין? לא. מה אתה חושב? זה עליו, כן? מה זה עשוי? לא יודע. אין לי חוש, אני יודע מה. פלסטיק, ניילון, מה זה? פלסטיק. לא. ממה? זה מוזיקה, נכון? זה עשוי מבהמה גסה. זה מאור של... דקרתי את זה עכשיו. טוב, עכשיו. הצלחתי להכניס את המחט, נראה לי עד הסוף בפנים. אתה בשידור חי. אני מבין. וואי, איך הצלחתי לעשות את זה, אני לא יודע. מקווה שלא יעמוד מזה היום. טוב, בסדר. הוא קרא לי אף פעם לא לדבר. זה עשוי מהאור של הצוואר של עגל. אור צוואר של העגל? של העגל, כן. מפה. וואו, כמה בא. עכשיו נעקה את החורים. תביא לי את השורש. עכשיו, הבעיה, אתה תכף תראה. ההבדל בין השורש והשריד. השריד הוא בית אחד. הנה, זה תחת אותו חלל אחד בפנים. השורש הוא 4 בתים. 4 תאים. כן, 4 שקעים, 4 מקומות לשים את הפרשיות. אנחנו מקפידים לעשות את זה מאור אחד, אין פה דבק, אין פה חתיכות דבוקות. תראה, ככה נראה תפילין. בהתחלה שלהם. חתיכת אור. כן. נוציא את זה מהפרס עכשיו יבש. רגע, זה חלק זה של העגל? זה פה. שמע, זה עבר עיבוד, אתה... כן, אני לא יודע בזה ישר. אה?
אני יודע שזה דבר מאוד רואים. ואז אחרי זה איך אני עושה מזה את מה שזה? איך אתה עושה מה? מזה טוב, את הדבר זה. הראשון הכניסו, היה פטרות חתיכה ישר, נכון? הכניסו אותו לתוך פרס. כן. עם חתיכות ברזל. הקטיבו את זה במים דבר ראשון, אחר כך הם מתחו את זה. הגיע למצב כזה. זה היה פסול, אז הם חתכו חתיכות כי הם משתמשים בכל חתיכה. זה היה עוד חלק פה שיצא החוצה. זה, הם לוקחים אותו. אתה רואה שיש פה כפלים. כן. מדביקים אותו ככה, שמים פה דבק בכפלים. מקבשים אותו שהוא יחזיק את עצמו ככה. את פה הם משייפים את העליון, כדי שיקבל ריבוע. כן? כן. משייפים את הצדדים. פה מרטיבים עם מים, ואחר כך עם פינצטה מוציאים צורה של שין. אחר כך בונים אותו יפה, ואתה מקבל דבר כזה. זה לא מודבק עליו, זה... הוציאו מהאור בעצמו. רגע, אז ומה כל זה? האלה כאן זה חלק, זה. זה הטעים. כל אלה? כן. זה מקובש, אחר כך צבעו את זה יפה. ומה זה הזהב הזה שקשור לזה? זה הכשר. הכשר. כן. חשוב, חשוב. של מי זה? של הרב קליין. זה ידוע כהכשר מצוין, נכון? כן. אתה מכיר של הרב קליין. בבני ברק. כן. אז זה פצוע דקה נהיית. אני כן. שאני אחרי. נחיה. כנראה אני מפחד יותר מאינפקציה מכל דבר אחר. תפחד. מה זה? כל הבא לדבר מצווה, מצווה. תמיד לפני יום כיפור משהו קורה, ברוך השם. אוקיי, עכשיו אנחנו נפתח אותו. תתקדם מנחם. תתקדם, שב פה לידו. תנסה את זה בבית. בבקשה. פה אנחנו פותחים את הבית. עכשיו אני יכול לראות איפה בדיוק. מישהו שהדביק את זה עשה עבודה יותר מדי טובה. זה היה נורא. זה היה עבודה קשה. שבא לנו לעשות פה. נסתכל לפנים. רואים את הזה מלמטה. איפה הדוגמה של... זה מה שאתה רואה. בדיוק. הכל נקי ומסודר. כן? ובתוך כל אחד ואחד מזה ייכנס אחד מהפרשיות. אתה יודע מה היה הבא הפרשיות בתפילין? מה? מה כותבים בתפילין? זוכר. לא זוכר. שמע ישראל. שמע ישראל. והיה עם שמוע. כן. שאתה יודע מה מדובר בשתי הפרשיות האלה, כן? כן. רק ייחוד השם, קיבלת המצוות. הכי חשוב שמה שכתוב שמה, כתוב, וקשרתם מאוד על ידיך. ועלות עוטפות על מה מדובר? וקשרתם על ידיך זה התפילין של יד, ועלות עוטפות בעיניך זה התפילין של ראש. כן, מישאל. את מה קושרים על היד? את הפרשייה שכתוב שם, וקשרתם מאוד על ידיך. לאות. לכן זה תא אחד. יש עניין של סדר ראש או יד? הכנסה? מהמם. בכתיבה יש מחלוקת בין המקובלים לבעלי הנגלה. המקובלים אומרים לכתוב את הראש ראשון, הרמה כותב לכתוב את
יד ראשונה, אנחנו נעשה את הראש ראשון, קצת הכנסה. של ראש קודם כל? כן, בוא תראה את הפרשיות של ראש. אנחנו מכניסים אותם כסדר שהם כתובים בתורה. יש 4 פרשיות, קדש לי, כל אחורה זה מה שכתוב בסדר פרשת בו בסוף, מיד אחריו פרשת ויקי ויעכה, אתה תראה את זה תכף. ושמע והם שמוע. מכניסים בצורה כזאת שמי שיעמוד מולך, לו היה פותח את התפילין, היה מיד קורא אותם על הסדר. בדיוק. כי התפילין זה עוד, שמי שעומד מולך רואה את מה שיש בפנים, שהקדוש ברוך הוא עושה לנו ניסים, הוא מנהיג את העולם, מסתכל, שומר עלינו, מצווה לנו מצוות. זה מה שאנחנו אומרים שאנחנו מניחים תפילין. בשם קדושת תפילין עכשיו. תגיד בקול שאני עם נשמע. שערה כזאת. זה שיער מהזנב של עגל. למה? הלכה למשה מסיני שצריכים לשים שיער של בהמה טהורה. למה עגל? כדי לכפר על חטא העגל. לא שוכחים את הדבר הזה. עכשיו כורכים עליו חתיכת קלף. גם זה הלכה למשה מסיני. איפה המספריים שלי? ושוב קושרים. ושוב קושרים, כן. למה? תמיד יש מחלוקת. האם נשים את השיער מעל, מתחת, אנחנו עושים את שניים. יש מחלוקת, כן, הרמב"ם כותב לשים את זה מעל, והתור אומר לשים את זה מתחת. אז אנחנו... האמת שלדינה זה לא משנה, אבל כיוון שאנחנו מקפידים כמה שיותר לצאת ידי חובה, אז אנחנו מקפידים לעשות כמו כולם. תפילין מכניסים אותה לתוך הבית. אותו בפנים. אתה רואה, עכשיו הוא מונח בפנים. את השני תיתן לו להכניס? לא. אני אגיד לך למה. למה? אתה בר מצווה כבר? אני עדיין לא. לא. אבל לא בר חיובה. וזה צריך להיות על ידי מי שבר חיובה. הבנתי, הוא יכול לעזור לך עם הידיים הוא יכול שלך? לעזור, הוא יכול, אתה יודע מה, הוא יכול להכניס, ואני אשלוף אותו, נכניס אותו לחזרה. כי שוב, ההכנסה צריכה להיות על ידי מי שחייב במצווה. פשוט השם קדושת תפילין. שמעתי על סופרים שנותנים לילד לכתוב את האות האחרונה או משהו. בעיה. למה אני עושה את זה ככה? כי אם אני רוצה אחר כך להוציא את הפרשייה, זה כבר זנב, אני תופס אותו. זה טוב לבדיקה בעוד נכון. 7.5 שנים. אני צריך לחשוב על מי שבודק. אני צריך להכניס אותו. לא, הוא יעשה את זה. לא משנה. יפה, מישל. אתה תהיה מכניס תפילין כשתהיה גדול. אולי? הלוואי. אני לא יכול להשאיר את זה ככה. אני אעשה את זה לבד. שם קדושת תפילין. לאן תשים את זה בווידאו. פרשת שמע. קצרה ביותר. הנה בוא נראה את הפרשייה. יפה. כתב יפה. כתב יפה, נכון? כן. סופר זה ספיר משה. זה ספיר משה? מכיר אותו, נכון? אני, מהכתב שמכיר, אז אני תמיד מסתכל על התדפיס, מי הסופר. אני רואה השמות, אז זה דווקא יש לו כתב טוב. כותב גם מהר, אני חושב. שוב אנחנו כורכים עליו שיער. ושמים אותו בפנים. איך התפילין, נכון? תפילין. הבתים יפים מאוד. הבתים יפים והם גם מחולקים יפה. כן, יש עבודה טובה בפנים.
שזה לא משנה זה משנה קצת לידו, אבל העיקר זה משנה בשבילי. לא, באמת, זה כיף לי לעבוד פשוט איתם. נכון. יש בתים תלוחם איתם. פה יש לנו, והיה אם שמוע תשמעו. זאת היה שאנחנו נעשה אתכם היום. תמיד אנחנו גוללים סמטנות מהסוף בהתחלה, ככה שאם תפתח אותו מיד תתחיל לקרוא. כן, תקדו ככה, איך שאתה פותח, ישר קורה. אם הייתי גודל אותם הפוך, זה פסול. אם היית מחכיר אותם הפוך? כן, אם הייתי גולל אותם אפילו הפוך. מהתחילה לסוף. אני ראיתי גם פרשיות שלא עלינו הכניסו אותם הפוך. זה פסול. אדם מניח תפילין פסולות ולא ידע. פה על פי הזוהר הקדוש אנחנו משאירים שערות בחוץ. אתה תראה מה אני מתכוון. כן, כן, אדם שיוצאים מהצדדים פה, לא לאב שליש את זה. וזה עם זה עושים את זה? כן, מבהים שמוע. מחלוקת בין המקובלים, מאיזה פרשה זה צריך לצאת, אז הכריעו שזה יוצא מבהים שמוע. אתם מסתכלים יש לכם אימייל בבית? כן. לך יש או לאבא? יש לי, אני לא זוכר את הסיסמה שלו, ולאמא שלי יש. אמא עובדת יותר על זה? כן. אז תיתן לי את האימייל שלי, בסדר? אוקיי. אתה זוכר אותו? לא כזה, אני אתקשר אליה. זה השיער שצריך להישאר מבחוץ. כן. צריך 2, 3 שערות? אתה יודע, איך שאני הבנתי, צריך כמה שפחות. אבל אני מוציא כמה, כי לפעמים בתפירה זה נשבר לי, ואם לא יישב באחוז, מה, אני אפרק את הכל עוד הפעם. אז אני מוציא הרבה, אחר כך אני חותך אותם. בדיוק. נחליט אחר כך מה לעשות. מספיק עכשיו. זה חור מיוחד שאתה עושה? לא, זה חור של התפירה. של התפירה עצמה. היו פעם עושים חור מיוחד, זה ממש לא משנה. זה התפילין שלי, לא, זה בסדר. טוב, הלאה. עכשיו אנחנו עוברים ליד. זה הכי פשוט. אותו דבר, ארבעתם על קלף אחד. לאות. אות אחד ולא 4 אותיות. כתוב בתותפות בתורה 3 פעמים. אז פעם אחת רש"י כותב 4 בתים, ופעם אחת כותב 4 פרשיות. ויקי אביך. כן. איפה שמע ישראל, והם שמוע. יפה. שוב נגרר אותו מהסוף ההתחלה. הנה, הסתכל חמוד. עכשיו הוא עוטף את זה כמו שעטפנו. גם על ידי. בודק שזה נכנס. עכשיו נעטוף את זה עם שיער. ועם קלף. כשהרמב"ם כותב, הוא לא מזכיר את המילה קלף, הוא אומר מטלית, זה יכול להיות מבגד, יכול להיות בכל דבר. מרן המחבר כותב קלף. נהגו קלף, כן. לכאורה זה לא משנה שום דבר. אבל אני עושה את זה שהשיער לא יחליק כשאני אשים אותו בפנים. דחוף. עטוף יפה. נכניס חמתה ושם תושב תפילין. יושב טוב. לא מסתובב. מצוין.
ברוך השם, אנחנו בשלב שהכנסנו את הפרשיות, עכשיו תכף נעשה את התפירה. עכשיו אנחנו תופרים אותם. יש לך מצה? כן, מצה יש לך. נביא לך. נשבר לי באמצע העבודה. מישל, כן, איך הרגשה להכניס את התפילין שלך? מצוין. במקום לקבל את זה בצלחת ולאכול, אתה לא יודע מי בישל, אתה לא יודע מי עשה, מה דעתך? הרבה יותר טוב. אתה יודע, יש בחור, הוא אומר לי, אני בדקתי לו תפילין, מצאתי פסול, לא משנה, הוא הלך והחליף את הפרשיות. בן אדם החזיר לו את התפילין, אחרי כמה חודשים הוא מסתכל והוא רואה שהתפילין סגור, הכל בסדר, ואין חוט תפירה. היי. בן אדם הדביק לו את זה ושכח לתפור עליי, אני לא מבין מה זה, אבל דברים קורים. אתה בעיניים שלך ראית... טוב, זו עבודה מאוד טכנית, עם קידוש השם, אבל מאוד טכנית, צריך לעשות את זה טוב. נכון. זה בעבודה הזה, אנחנו לוקחים חתיכת אור של בהמה ועושים אותו חפצה של קדושה. פעם הסופר היה כותב, היה נותן להגיע, מאבד את האורות. היה מאבד את האורות, היה מכניס, היה עושה הכל. היום, את הדיו היה עושה גם. נכון. היום, ברוך השם, במאה ה-20 למניינם, כל אחד במקצוע שלו, יש כותב, יש בודק, יש מתייג, יש מכניס, יש... סוחר. למה סופר היה הכל? מישל, מתי בר מצווה שלך? בט' אדר. זה לא יהיה ונהפוך הוא. עדיין לא. אני לא בלחץ לעשות לך. לא, זה תמיד טוב להקדים. תמיד טוב להקדים. יש הרבה אנשים שלצערי מזמינים שבוע לפני הבר מצווה וכל המערכת נכנסת ללחץ. הכי טוב בניחותא, כמו שעשה יוסי. מזל טוב ליוסי ולאילנה ולשירה ולרחלי מישאל? מישאל בוודאי, אבל איך קוראים לה? לגד. טוב, סתם כן, אנחנו נתחיל לתפור אותו עכשיו. גם אנחנו עושים את זה לשם קדושת תפילין. זה, החוט הזה, זה לא סתם חוט, עולה הרבה כסף. עשוי עבודת יד, שאישה במאה שערים שיושבת ושוזרת את החוטים האלו. אישה. כן. זה יופי. אני לא יודע, אולי הבנים שלה כבר עושים את זה, היא כבר מבוגרת. וזה חוט עשוי מהגיד של הבהמה. אתה מגיש שיש לך מאחורי העקב, יש לך גיד כזה, עבה. כן. כן, נכון? לוקחים את זה מהשור, קודשים אותו עם הבנים, היום לא יודע, הבנים כבר 90, לא יודע, תראו מה הקוד, השני סיבים ועושים מזה חוט. הכל פה עשוי מבהמה, מלמעלה עד למטה. הכל מבהמה טהורה. כן, ודאי. כמו שתופרים פעם נעליים. רק מה זה קדושה? אני גם לא יכול לתת לך לתפור מאותו סיבה. חשוב לדעת, אתה צריך לדעת שהרצועות חייבים להיות שחורות. לא בשני הצדדים, זה צריך להיות שחור. אצלך אין לך בעיה, גם אם זה יתקלף, הוא שחור, כולו ספוג. עשינו שחור שחור. כן. יש לי גם רצות בשביל האבא, הוא רוצה גם... זהו, לא הבנתי למה אתה הבאת את השניים. עכשיו הבנתי. עכשיו הבנתי. הבית לא חייבת להיות שחורה. הבית? לבנה לא צריך לצבוע אותה בכלל. אבל מצווה, במרן כותב, זה מצווה מן המאוחר לעשות את זה ככה, ואנחנו עושים את זה. אני לא ראיתי אף פעם בתים לבנים. נכון. יש לך אלו ראירו בפינה, קצת דבר משפט, זה פסול. זה לא פסול. לא פסול. שטויות. אני אביא לך את התפילין ככה, כולם יסתכלו עליך מוזר, יקשר למהדין מן המהדין. אבל אנחנו נעשה את זה יפה.
אפשר לומר שלמשה רבנו היה כאלה תפילין? אי אפשר לדעת, אבל לא נראה לי. פעם היו תפילין, היו עושים את זה מראש הכבש. הרבה יותר דק. ויותר קל לעבוד איתו, אם אין לך מכונות. והיה מתקלקל, מה יותר מהר, הם מחליפים תפילין יותר בתדירות. היום אתה קונה תפילין, זה לכל החיים, זה כמה דורות מחזיק. והנה, תפור. התפירות גם צריכים להיות בריבוע. תעלי, את התפירות? כן. מפה. וזה סגור פה? סגור 100%. סגור, רק צריך... אתה עושה עם דבק, בסדר, יופי. עוברים לראש. כל הקטע הזה אתה צובע? כן, צבע אותו, אני אצבע את הכל, אחר כך אני אבוא עם דבק. אני אשים פה דבק, אני אעשה פה, אתה רואה פה גם קצת זז פה, צריך לחכם אותו חזרה, יש לי קצת עבודה פה. אני אדביק אותו, אחר כך אני אשאף אותו יפה עד שמגיע לחלק, צובע אותו. מי שלא ידע מה יש בפנים, לא ידע בכלל שזה חלול, לא ידע בכלל שאפשר לפתוח אותו. אתה יודע לתפור? אני לא. כשהייתי בגיל שלך ידעתי לתפור. לא היה לי ברירה. אמא שלי לא הייתה תופרת בשבילי. קרא לי מכנסיים, הייתי לבד צריך לתפור. הנה, יש לי פה כפתור שצריך לתפור. נותן לך כפתור. נתפור לך את זה עם גיד. קח, תצלם אותה. כבוד. הנה. מישאל מצלם. איפה כתוב מישאל? מה זה איפה כתוב? מישאל. מה? איפה כתוב מישאל בתנ"ך? עם מישאל, חנניה ועזריה. שהם הוציאו את נדב ואביהו אחרי שהם זה. הוציאו את נדב ואביהו? כן. מאיפה? לא זוכר. מאוהל מועד. מאוהל מועד. מאוהל מועד אחרי שהם הקריבו אש זרה. בנים של אהרון. זה אחת הדעות שהם היו אלו שבאו והתלוננו שהם לא יכולים להקריב קורבן פסח. כי הם היו טמאי אמת. נכון. אתה כותב קצת? אחרונה, לא כל כך, אין לי זמן. יש לי איזה מזוזה של איזה חודש בעבודה ככה. כל כמה זמן אני כותב איזה שור. מה אתה עושה חוץ מזה? אני מתייג ספר תורה, אני... סתם, אני עושה עוד עבודות, אני לא מתעסק רק בסתם. זה יותר תחביב. ופה הוא לא יוצא. השערות לא יוצאות מפה, רק מהראש. לא. שמת לב, אפילו לא קשרתי את התפירה. אבל לא צריך. מספיק חזק. שאר העבודה זה עבודה ארוכה כל שאר העבודה זה עבודה טכנית. אתה תוכל לעשות את הרצועות של הבלה? את הרצועות? כן, שיהיה לו למחר. מה זאת אומרת? לשעה הבאה? איך אני אעשה? הבאת לי. לא הבנתי מה... מי ייצר את הבתים האלה? מבני ברק, תפילין תפארת. אז אולי תחזיר את זה הכל לתוך
פלסטיק כזה. הנה. עכשיו אנחנו מחליפים את הרצועות. יש לך כאילו ספייר? לא. בתים את בכלל? תביא את הראש. הראש אני אדע כל אחד. את הקשר גם, זה כתוב שין, קוד ד', ועל הקשר של היד זה י', ביחד זה שם של השם שין ד' י', אז אנחנו קושרים אותו על הסדר. אז פה לראש אנחנו עושים 3.5, נכון? אחד, אתה נראה לי פתחת את זה, לא? לא, לא חזרתי. אחד חתוך. לא. זה. 3.5. 3. 3 לראש? 3 ראש, יד 4.5. מה הכוונה? מטר. בגלל זה התבלבלתי עם למה, מה כתב נתת לו? דיין, עשיתי 3.5 ו4. זהו, אבל שמתי לב שהראש היה ארוך מאוד. אז אפשר להכיל ביניהם, אני חושב שהראש הוא... אבל היד, לקחת את החתיכה הארוכה יותר. לקחת את היותר ארוך? בוודאי, מה? טוב, אז אם זה קצר עדיין, אני לא יודע מה הוא רוצה. אתה לא יודע מה הוא רוצה. צריך 5 מטר, אני יודע מה. אני חושב שזה קצר. מה יש לו, יד כזאת? גדול. טוב, תעשה 3 מטר פה. אני אעשה. אתה יודע מה אני תמיד עושה ידי? אני מודד את היד דבר ראשון. שיהיה לי 4.5 ליד. אחר כך אני מודד מה שנשאר. זה ילד, לא משנה. פה זה אבא. זה אבא, נכון. 1, 2, 3. כל אחד כזה זה מטר? 4, כן. אז אמור להגיע לו עד הרצפה. זה... כל זה מה אתה עושה? זה ליד. זה ליד. עכשיו, פה מה שאתה עושה, תעשה לפי הראש שלך. אני חושב שאתה... לא, יש לי פה את זה. תעשה בדיוק, כאילו. כמו מה? לא היה בדיוק. עכשיו, יש עניין שהרצועה השמאלית היא יותר ארוכה. אני לא יודע. זה בפועל זה ככה יוצא, אבל לא יודע, יש בזה עניין. מה אנחנו עושים כאן? פעם זה היה מקצוע, רצען. זה רצועות של נעליים, של סוס, של סנדלים, של הכל. אמור להיות פחות יותר. שנייה, תמשיך לצלם. זה הראש של אבא. פה זה לחוץ, צריך לצמצם קצת, נכון? מה, את הקשר אפשר? ראית? תראה, בגלל שהוא יהיה חדש, הוא יהיה מטה. זה של אבא. אני צריך עוד הפעם להזיז אותו קצת. זה לגניזה, לא? כן, כן, גניזה. קח אותו. אני אקח אותו, לא אכפת לך. כן, אני יודע שאתה צריך. לא לעצמי, יש לנו תפילין במערה כל הזמן, רצועות הולכים. זה מה שתרצה. איזה רצועות?
טובות, כן. דקות וגמישות. אבל את יד זה או מכונה? זה יד או מכונה? ודאי יד. זה יד? שחור שחור. כמה אתה מוכר? אה? זה עם וידאו עכשיו אחר כך. זה עוד 200 שקל. כן? זה בווידאו. טוב, כל דבר. בסדר, יש מחיר. פרנסה. בהחלט, 3 מטר זה מה שצריך. גבול. אז אתה רוצה 7.5 מטר סך הכל. אני עושה כן, אבל רציתי להיות חכם, עשיתי... קשור ביחד. אה? לא, לא. זה לא טוב. רציתי להיות חכם, עשיתי 3.5 ו4. חתכתי כאילו, זה מה שיצא. אז מה שאני אעשה, אני אקח אחד מהם, אני אשמור אותו לעוד ראש, ואתן לו עוד... אתה מבין? הנה התפילין של מישאל, סתכל מישאל, פה הכל נמצא. זהו, מנחם יעשה לנו את הגימור, ואז ישים את הרצועות והכל מוכן. כדי שמחר יהיה מוכן? לא. למה לא? כן, אני לא אגמור את זה, אני חייב לנסוע עוד מעט. אחרי יום כיפור אתה יש לך שבוע. מוכן אישי. עד פה. זה לא ארוך מדי הלולה? אני חושב שהוא בסדר. טוב. אתה צריך לעשות? כן. שאלה נוחות? אני חושב שזה בדיוק. נכון? שם זה נראה טוב. זה בדיוק. בדיוק. בהתחלה הייתי מסתבך עם זה, אבל אתה מפתח עין. נקפל את זה. אז מה הסגר? אתה רוצה את זה או לא רוצה את זה? לא, תשמור את זה, הוא לא צריך. אני בין כה גונז את זה. זה נראה לי עבודת יד גם. קח אותו, בסדר. גם לאבא עכשיו יהיה הרגשה של... צלם פה. יהיה לו הרגשה. תפילין חדשות. תפילין חדשות. במנחם, תודה רבה. תן לנו ברכה. מזל טוב. יהיה תמיד חכם, ירא שמיים. תן לו. יהיה מבסוט, מה? יהיה מבסוט. תצלם אותי גם. יש שמחה. אלוהים בשמחה אלוהים. אפרים וכי מנשה ירחם. יש לנו נתן עליך ושמחה שלום. שמו את שמי לבן ישראל ואני אברכם. הקדוש ברוך הוא ייתן לך לעלות מעלה, בזכות שעשית את התפילין שלך ועזרת להתקינם. הקדוש ברוך הוא ייתן לך את כל הברכות כולם, לך ולכל משפטך, לכל משפחתך, לאמא אילנה, לאבא יוסף,
ולאחים ואחיות בעזרת השם. כל טוב, שכוייך. תחזיק את זה לאבא. טוב, מישאל, אחרי הכנסת התפילין, אתה הולך לחזור הביתה, מחר הוא יאטום לך אותם. איך אתה שמח שקיבלת את התפילין? כן, מאוד, אני מאוד שמח והתרגשתי לא לקבל אותם. הסתכלתי על כל התהליך והתרגשתי לא לקבל אותם ביד ולהסתכל על כל מה שעשו של התפילין שלי, ואני רוצה מאוד להודות למנחם פרטנר ולאליהו שרביט ולאמא שלי ולאבא שלי שהזיקו אותי לעשות את כל הדבר הזה. תודה רבה לכולכם. איזה מתוק אתה יכול להיות שחקן קולנוע, תודה. אומרים לך טקסט ואתה בלי בעיות אומר אותו. מישאל, אתה חמוד, אתה מאוד נחמד, אתה בחור מאוד אחראי, אתה עומד להיכנס לעול המצוות, וברוך השם אנחנו רואים שאתה נכנס לעול המצוות כבר לפני עול המצוות, לפני הבר מצווה. אתה אחד העמודים בבית הכנסת. אתה בסליחות הגעת הפעם? אני בבית ספר עושה סליחה. אז תדע לך שהיום יום ראשון, מחר ב5:15 יש סליחות אצלנו, ותבוא. אולי ביום שלישי, שזה היום האחרון, אבל אי אפשר לדעת. אולי ביום שלישי לא תוכל. אולי ביום שלישי לא תוכל, אז תבוא ביום מחר, שני, זה יומיים לפני, או יום הכיפורים. תביא את אבא, תביא את האחיות שלך ואת אח שלך, יהיה לכם תה מתוק, לאבא נעשה קפה מתוק, ואני רוצה לאחל לך שנת שפע, שנה טובה, שנה מעולה, שנה של עשייה, שנה של בית ספר, שנה של לימודים. זה עכשיו הזמן, להשקיע בלימודים. ויחד עם התפילין, אתה הולך להיות גבר לעניין. בעזרת השם. חזק ומעץ ונשיקות. להתראות.